היי חברים, שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניגונים, תווים, צלילים, וכאן כולנו חברים. אני דרור אמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. דרור אמי לך חבר. טינג טנג, וואלה וואלה בינג בנג. אוי, אוי, טינג טנג, וואלה וואלה בינג בנג. דרור, דרור, היי. היי. דרור. היי דרור אמי. היי שאול השבלול. תגיד. כן? אני יכול להלוות את האופניים שלך? את האופניים שלי, בטח. אבל מתי? עכשיו. עכשיו? ומתי תחזור? אתה לא סובך עליי? יש לי הופעה היום בערב, ואני לא רוצה לאחר. השרשרת שלי נפלה, ויש משחק כדורגל נגד הפועל צ'צ'קה. זה ממש ליד הפארק. אני מבטיח לחזור בזמן. טוב, בסדר, בסדר. יופי! אז, אבל רגע, שאול, אתה חייב לחזור לפני שש בערב. בסדר, המשחק כבר התחיל. עוד שעה אני פה. בסדר, לפני שש בערב. ולא שנייה אחת יותר. טוב, אני צריך לבדוק שלא שכחתי כלום להופעה. כן, אז נכין הכל. גיטרה. חמישה מפרטים. יש! ספר תווים. יש! קסדה על האופניים. כמובן. בקבוק עם מים. כן, בקבוק עם מים. צנצנת כדורים. צריך גם את הברווזים. שים הכל פה, מיקרופון וחוטים, כן, כמובן, מיקרופון. מה עוד אני צריך לקחת? את הקסילופון, כמובן, קסילופון, וגם, זה יותר מדי מהר, ממש הסתבכתי. צריך להאט את הקצב. זהו, עכשיו אני יכול להתכונן. זה יותר מדי לאט. מצוין, קדימה. טוב, אז אני חייב לבדוק שלא שכחתי שום דבר. אני צריך להספיק להתקלח, להתגלח, לצחצח, להתמתח ולמפתח. קדימה. הטללה ובננה. בוקר טוב ילדים וילדות, ערב טוב לשרים ולשרות, כולם לחזור אחריי, אני דרור אמי. זה הכל וזהו שמי, השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. פיק פוק טיק טוק שיק שוק פיק שפוש לשלוש קשטוש נשנוש קשקוש. פגדול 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 פגדול. פיקוטון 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 פיקוטון. ידעתי שהוא יאחר. דרור אמי, אני ממש ממש מצטער. מיהרתי לחזור בזמן, ובדרך נפלתי, והרסתי את הבגדים. אוי ואבוי. את הנעליים. אוי. ואת האופניים.
אוי ואבוי, שאול השבלול, אתה חייב לנוח. איזה מזל שרחבת עם קסדה. מה יהיה עם המופע? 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 העיקר אבל שאתה בסדר. אני בסדר, זו רק מכה קטנה. מה יהיה עם המופע? חייבים לחשוב. אוקיי, אוקיי. אז אני אשב כאן ואני אחשוב. מה זה יוגה? לא להפריע לי, שאול, אני מנסה לחשוב. מה זה, מדיטציה אתה עושה אבל? אבל שאול, אני צריך להתרכז, תן לי רגע להתרכז, אני חושב, בסדר? אבל זה נראה כמו פילה. אבל אני מנסה להתרכז, אתה לא יכול להפריע לי, שאול, תהיה רגע בשקט, רגע, רגע. אולי ניקח מונית, אולי נתקשר לאמא שלי. אם היא בבית, היא בטוח תיקח אותנו. שאול, אני חייב להתרכז, אני צריך לחשוב, אני לא יודע מה לעשות עם המופע. רגע, רגע, תהיה בשקט. זה לא אני. מישהו בדלת. דרור עמי, זה שיר. שיר, שלום. שלום לכולם. שיר. אבל... דרור עמי? אתה יכול להשתמש באופניים שלי. אבל שיר, איך ידעת? היינו במשחק הכדורגל. נכון, היא באה למשחק, לא כמוך. ושאול סיפר לנו שהוא חייב לחזור. הייתי צריך לחזור. כי אתה ממהר. נכון, מיירת, נכון? אבל רגע, איך ידעת ששאול נפל מהאופניים? מה? שאולי שבלו לי, אתה בסדר? כן, זאת רק מכה קטנה. אבל הרסתי לדרורימי את המופע. לא נורא. איך ידעת שנפלתי? אני לא ידעתי שנפלת, אבל אני כן יודעת שלפעמים אתה... איך אני אגיד לך את זה בעדינות, אתה... מה? אתה תמיד מאחר. מה? מצחיק מאוד. הפעם זאת לא הייתה אשמתי. זה בסדר, זה לא משנה מי השם. פשוט חשבתי לצאת מוקדם כדי שיהיו לדרור עמי אופניים. וכנראה שאני צודקת. את צודקת ועודך. קדימה. איזה יופי. היא צודקת, וגם אתה יודע, שאול, טוב שיש חברים. נכון. כי תראה, אני עזרתי לך, ועכשיו שיר עוזרת לי. קדימה, להופעה. דרור, סלעת. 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 עם קסדה. עם קסדה, זה חשוב. רגע אחד! לולו! לולו? היי! לולו, אין לי זמן, אני מאוד ממהר, אני צריך להגיע להופעה. המופע עבר מקום, והוא התקיים ממש כאן, בסלון של דרור עמי! אוי, לא! אוי, כן, חדשות טובות. כן! אני נשארת כאן על הספה. אבל איך? למה? אני אספר לך. שאול סיפר שלבה ממך את האופניים, נכון? נכון. ואני יודע שכל יום חמישי יש הופעה, נכון? נכון. אז חשבתי, למה לא לעשות שינוי ולהזמין את המופע אל דרור עמי, ולא את דרור עמי אל המופע? יש מיקרופון, יש גיטרה, יש תופים, יש במה. רעיון מצוין. זה רעיון בלגן שחבל על הזמן. למה? זה לא יעבוד גם אם נרצה מאוד מאוד מאוד. למה? כי אם כולם יגיעו לכאן, לא יהיה מספיק מקום. לא יהיו מספיק כיסאות. אני צריך... הבאתי כיסאות. יש עוד הרבה בחוץ, אני צריך עזרה. מה קורה פה? יש הופעה או אין הופעה? ברור שיש הופעה. תודה, באמת תודה. אבל מה אם האורחים יהיו רעבים או צמאים? לא הכנתי שום דבר. ארנון מביא פיצה לכולם. אל תדאג, אין בעיה. יש לנו עוד שעה להתכונן. רגע, עשיתם את כל זה בשבילי? ברור שעשינו את זה בשבילך. בשביל זה יש חברים. פעם אתה פה בשבילנו, ופעם אנחנו בשבילך. עם חברים כאלה, אני יכול להיות בטוח שמצב הרוח תמיד יהיה מז'ורי. מז'ורי. מצב רוח מרומם. כן. והכל באשמתי. מה פתאום, שאול? תראה מה קרה. כולם הגיעו להופעה מיוחדת, והכל בזכותך. בזכותך. תפתחו לי כבר, נו.
הבאתי פיתות משפחתיות ענקיות! יש! אז הכל הסתדר, תם ונשלם. כולם עושים בשביל כולם! אם פתאום במפתיע ילד אליך מגיע, בוא נשחק, הוא אומר, סימן שיש לך חבר. אם לפתע פתאום עצוב לך כל היום, אבל יש לך למי לספר, סימן שיש לך חבר. חברים נהדרים, אוהבים, תמיד עוזרים, תמיד ביחד צוחקים, זה לזה הם יקרים. אם יש לך חבר, אתה לא צריך יותר, הכל כבר יסתדר, כי יש לך חבר. אם עבד לך כדור, אם הצעצוע שלך שעבור, אבל חיוך בלב אתה שומר, סימן שיש לך חבר. אם המשימה היא קשה, אתה אומר עזרה בבקשה, ואז מישהו לך עוזר, סימן שיש לך חבר. כי חברים נהדרים, אוהבים, תמיד עוזרים, תמיד ביחד צוחקים, זה לזה הם יקרים. אם יש לך חבר, אתה לא צריך יותר, הכל כבר יסתדר, כי יש לך חבר. אם אתה רוצה לשתף, אם אתה צריך כתף, אתה יכול להתקשר, אני אהיה לך חבר. אם אתה קצת במשבר, אם כואב ולא עובר, בוא ביחד נתגבר, כי יש לך חבר. חברים נהדרים, אוהבים, תמיד עוזרים, תמיד ביחד צוחקים, זה לזה הם יקרים. אם יש לך חבר, אתה לא צריך יותר, הכל כבר יסתדר, כי יש לך חבר. שלום לכם, רוצים לראות פרקים נוספים של דרור רמי והחבובונים? כן! אז תלחצו כאן! כאן! רוצים להירשם לערוץ שלי? כן! אז תלחצו כאן! כאן! אז תגידו מה? מה? ותגידו מי? מי? ובואו אל הבית של דרור רמי! כן! קדימה, תלחצו! דרור רמי והחבובונים!